אנו עוברים את שער האריות. אני לא מכיר החלטת דרג מדיני שאומרת שדגלים שאינם ישראלים יתנוססו בהר הבית או בכל מקום אחר. אני מכיר הרבה מאוד תופעות של דגלים שמופיעים בכל מיני מקומות בארץ, ככה היה גם בעבר. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. אנחנו, אני רוצה להזכיר לכם, לא נלחמים בדגלים, זה לא האירוע, אנחנו נלחמים בטרור. ואני, להפך, אני לא רוצה להסיט את תשומת הלב לאיזה עיסוק בדגל. בשנה הזאת בירושלים הבנויה.